זה הפרויקט הכי גדול שעשינו בשנים האחרונות. מדובר ב-80 פריטי אבן מאוד מאוד מיוחדים שהיו חלק מערים מאוד מאוד חשובות שנחפרו בארץ, כמו קיסריה, כמו טבריה, כמו ירושלים. קיבלנו פה הזדמנות לחשוף את האנשים שמבקרים פה, חיילים, אזרחים, לתולדות הארץ הזו, ואני חושבת שזו הזדמנות מאוד ייחודית. אני אישית רואה בזה ערך עליון, כי אני חושב שכל עם צריך לדעת את עברו. כשהם יעברו כאן ויקבלו קצת מורשת על מה זה בירושלים, מה ראינו בטבריה, ערי חוף וערי סחר, אני חושב שזה חיבור מדהים בין ההיסטוריה, בין מה שעברנו בעבר לבין התקומה. להביא את ירושלים לקריה ולתל אביב, אני חושבת שזה משהו מאוד סימבולי בהוויה שלנו כישראלים. הבאת אבן מהכותל זה תזכורת יומיומית לקיום שלנו פה.